לפני כמה שבועות התחלנו ללמוד תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה ו', והפסקנו בגלל חג שבועות וספירת העומר, ובעזרת השם עכשיו נחזור ללמוד את התורה. ואז הספקנו רק לעסוק בהתחלת התורה, מכיוון שכבר היה הפסקה ארוכה, אז נזכיר מה תחילת התורה, תורה ו'. שרבנו מתחיל את התורה ואומר על התכלית, על התכלית, על התפקיד, על העבודה שלנו בעולם הזה. ורבנו אומר את זה בלשון הזאת, כי צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. ומי שזוכה להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמו, זוכה לכבוד אלוקים. וכשהוא זוכה לכבוד אלוקים, אין בני אדם חוקרים על כבודו, לא מבזים אותו, אלא כי עליו נאמר כבוד אלוקים מסתר דבר, ואסור לחקור על הכבוד הזה. הכוונה שמי שזוכה לכבוד אלוקים, אז לא שואלים למה הוא זוכה לכבוד, אבל אם הוא זוכה לכבוד מלאכים, שזה כבוד של העולם הזה, אז תמיד יחלקו עליו, תמיד יבזו אותו, ישאלו למה הוא זכה לכבוד הזה. אבל מי שזכה לכבוד אלוקים, לא שואלים אותו, לא שואלים עליו שום שאלה. אז זה התחלת התורה. זה מה שאנחנו גם קצת עברנו. אנחנו נחזור קצת על הדברים, כי מסתתרים פה דברים עמוקים. דבר ראשון, רבנו אומר, מה התפקיד של האדם בעולם הזה? צריך כל אדם למעט בכבוד עצמו ולהרבות בכבוד המקום. והשאלה היא, איך אנחנו מרבים בכבוד המקום? מה זה נקרא? להרבות בכבוד הקדוש ברוך הוא. באיזה צורה, באיזה אופן, מה אנחנו יכולים לעשות כדי להרבות בכבוד המקום ולמעט בכבוד עצמנו, הלכה למעשה. אנחנו רוצים לדעת, הלכה למעשה, איך עושים את הדבר הזה, איך פועלים, איך מקיימים את התכלית. חז"ל מלמדים אותנו יסוד מאוד גדול בזה. חז"ל שואלים את השאלה, בעקבות עניין מסוים שהיה, שמסופר בגמרא, חז"ל שואלים שאלה, איך מכבדים בן אדם? באיזה אופן אנחנו יכולים לכבד בן אדם? ואז חז"ל אומרים לנו כלל גדול מאוד בזה. רצונו של אדם זהו כבודו. כשאנחנו יודעים שמישהו רוצה משהו, ואנחנו מקיימים את הרצון הזה, בזה אנחנו מכבדים אותו. זה נקרא כבוד, לכבד מישהו. ולכן חז"ל אומרים את הלשון הזאת, רצונו של אדם זהו כבודו. אדם יודע שאדם רוצה איזשהו עניין מסוים, ואתה עושה את זה בגלל שהוא רוצה את זה, בזה אתה מכבד אותו. לכן הגמרא מספרת שם שהיה אימא של אחד החכמים שהיא רצתה לשמש אותו, אבל היה לו מצוות כיבוד אם, אז הוא לא רצה שהיא תשמש אותו. הוא בא ושאל את החברים שלו, את חז"ל, הוא אמר להם, מה אני אעשה שאימא שלי רוצה לשמש אותי, ובעצם הרי המצווה שלי אני צריך לשמש אותה, לא היא צריכה לשמש אותי. אז אמרו לו, רצונו של אדם, זהו כבודו. אם זה רצונה לשמש אותך, אז תעשה את זה כי זה רצונה, בזה אתה מכבד אותה. אז בזה אתה מקיים כבוד אב ואם. אז משם לומדים את היסוד הזה, שברגע שאנחנו עושים רצונו של בן אדם, אנחנו מכבדים אותו בזה. אותו העניין גם פה, שרבנו אומר שצריך להרבות בכבוד המקום, אז אנחנו צריכים לדעת שכוונת הדברים, אנחנו צריכים לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא. בזה אנחנו מכבדים אותו, בזה שאנחנו עושים את רצונו. אז אם אנחנו רוצים להרבות בכבוד המקום, אנחנו צריכים לשאול את השאלה, מה רצונו? מה רצונו של הקדוש ברוך הוא? ברגע שנדע מה רצון השם ונקיים את רצון השם, אז על ידי זה אנחנו מקיימים בפועל, הלכה למעשה, מה שרבנו אומר, להרבות בכבוד המקום. השאלה הגדולה היא מה רצון השם, ואיך אנחנו יכולים לדעת מה רצון השם. למעשה זה הזכות שזכינו. עכשיו אנחנו אחרי חג שבועות, שזה חג מתן תורה, אז זה הזכות שזכינו, שבשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, על ידי התורה והחכמים והצדיקים שמסבירים לנו ומפרשים לנו את התורה, אנחנו יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. היכולת של האדם בעולם הזה לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה, זה לא סברה. זה לא שאנחנו יכולים להיות חכמים, ובן אדם חכם יכול לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אי אפשר. מדוע?
כי הקדוש ברוך הוא כל כך גדול מאיתנו, כל כך אין סוף מאיתנו, אנחנו לא יכולים לדעת מה הוא רוצה. רק על ידי זה, בזכות זה שנתן לנו את התורה, והתורה והצדיקים שמפרשים לנו את התורה, אז אנחנו יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. ובאמת בלי התורה, אז אנחנו יכולים לדמיין ולחשוב הרבה הרבה דברים, אבל זה לא רצון השם. כי רק התורה מגלה לנו מה רצון השם. לפני בערך קצת יותר מ-800 שנה, היה איזה בדואי אחד שהלך למדבר, ויש אומרים שהוא גם לקח שם איזה כדור או איזה פטריה הוא לקח, ואחרי זה, אחרי כמה שבועות הוא חזר מהמדבר, אותו בדואי, ואמר לחברים שלו, אני עכשיו יודע, אני אגיד לכם כבר מה הקדוש ברוך הוא רוצה. ומכאן צמחה דת הישמעאלים. כל ישמעאל, הכל האסלאם, זה השורש שלו. של איזה אחד שאומרים שהוא בדור הזה כנראה הוא היה מאושפז בברמנלה, אותו בן אדם, אם היה פה הוא גר באזור הזה. ובפרט שהוא גם לקח איזה משהו יחד איתו כדי לעלות לעולמות עוד יותר גבוהים, חזר עם דמיונות, ועכשיו הוא בא ואומר לעולם, היום יש בערך מיליארד מוסלמים שמאמינים למה שהוא אומר. זה מוחמד. אז זה דמיונות, זה הכל דמיונות. איך אנחנו יכולים לדעת באמת מה הקדוש ברוך הוא רוצה? זה מה שאנחנו אומרים בבוקר, שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ועל ידי שהוא נתן לנו את התורה, אנחנו יודעים מה הוא באמת רוצה. כי האדם לא יכול לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אז התורה מגלה לנו, התורה והצדיקים שמפרשים לנו את התורה, הם מגלים לנו את רצונותיו של הקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת, זה לא שעכשיו מישהו מאיתנו יכול לחשוב מעצמו. מישהו מאיתנו יכול לחשוב מעצמו מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אנחנו לא יכולים לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. רק התורה מגלה לנו את זה. וכדי להבין את רצונו של הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו נחלק את זה לשלושה רובדים. חיצוני, פנימי ופנימי די פנימי. יותר פנימי מהפנימי. ובשלושת הרובדים האלה, התורה והצדיקים מגלים לנו את רצונותיו של הקדוש ברוך הוא. יש רצונות לקדוש ברוך הוא ברובד חיצוני, ברובד פנימי וברובד יותר פנימי מהפנימי, שנקרא פנימי דה פנימי. זה שלושה רובדים. מה הם הרובדים האלה? הרובד החיצוני הוא פשוט לדעת, מכיוון שזה כתוב במפורש בתורה, או לכל היותר, יותר קצת מפורש, במשנה, בגמרא, וזה קיום המצוות. המצוות זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה. בעולם המעשה, המצוות מגלים לנו את רצונו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה שנשמור שבת, הקדוש ברוך הוא רוצה שנניח תפילין, וכן הלאה. המצוות זה נקרא הרובד החיצוני. מדוע זה נקרא רובד חיצוני? מכיוון שזה עבודה של מעשים, וכל עבודה של מעשים נקראת עבודה חיצונית. זה בקדושה, זה לא דבר פסול חלילה, זה דבר מאוד חשוב. אבל ביחס לקדושה זה נקרא הרצון החיצוני של הקדוש ברוך הוא. אז קודם כל אנחנו צריכים לדעת שההלכות, המצוות, כל אחד לפי המקום שבו הוא נמצא, שיכול לקיים, מה שהוא יכול לקיים, אז על ידי שאנחנו מקיימים את המצוות, אנחנו עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא ברובד החיצוני. זה רובד אחד של רצונו של הקדוש ברוך הוא. הרובד היותר פנימי, זה נקרא תיקון המידות ותיקון התאוות. בעמידות והתאוות זה בתוך האדם, זה בלב האדם, זה דברים ששייכים לנפש האדם. הקדוש ברוך הוא, שאמר לנו בהר סיני, שעם ישראל שמעו את עשרת הדיברות, או שמעו שתי דיברות, ומשה אמר את שמונה הדיברות הנוספות. אז שמעו את הדיברות, אז כתוב לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, לא תחמוד. הדיברות, עשרת הדיברות, צריך לדעת, הם לא מדברים רק על המעשים האלה של גניבה, רציחה, ניאוף, חמדה. הם לא מדברים רק על המעשים. הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו בהר סיני, בהלכה למעשה אל תלך ותגנוב. וזהו, זה כל הרצון שלי, שלא תגנוב, שלא תרצח. זה לא כך. המפרשים מסבירים שהקדוש ברוך הוא התגלה לנו בהר סיני, הוא אמר לנו, שאני אומר לכם לא תרצח, הכוונה, קודם כל בוודאי במעשה אל תרצח, אבל תעקור ותשרש מתוכך את השורש ואת הרצון הפנימי בכלל של רציחה. לכן כתוב בספרי המוסר, מאיפה מתחילה רציחה? אדם לא קם בבוקר, הוא לא נולד וקם בבוקר והולך להרוג בן אדם. אם הוא הגיע לזה, יש לזה משהו שקדם לזה. מה קודם לרציחה? אז כתוב בספרי המוסר שכל מידת הכעס וההקפדה, השנאה לזולת, הם בהתחלה מתחילים מדברים קטנים.
התחלה מקפידים, ואחר כך צועקים, אחר כך מרביצים, ואחר כך מגיעים גם לרציחה. אז הכל מתחיל משורש פנימי של כעס, של הקפדה, של הסתכלות בעין לא טובה על הזולת, וזה השורש של הרציחה. לכן מה שכתוב, מה שהקדוש ברוך אמר לנו בעשרת הדיברות, לא תרצח, הכוונה תחפש דרכים איך לעקור מתוכך את המידות הלא טובות ואת התאוות המיותרות של העולם הזה, וזה הרצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא. זה הרבה יותר פנימי כבר מהמעשים, וככל שהדבר יותר פנימי הוא גם יותר קשה. לכן אנחנו צריכים כל אחד במקום שבו הוא נמצא להשתדל לעשות רצון השם במעשה, אבל לעשות את רצון השם ברובד הפנימי זה כבר הרבה יותר קשה. זה לעקור את המידות מתוכנו. ורבנו מגלה לנו כמה וכמה דרכים ועצות איך אדם יכול לתקן את המידות שלו. כמידות, כל אחד מאיתנו, שאדם קצת מכיר את עצמו, לא הרבה, קצת מכיר את עצמו, הוא יודע איזה מידות יש לו. זה, אם זה גאווה, אם זה כעס, אם זה הקפדה, ואם זה תאוות, מהתאוות שונות של העולם הזה, שבדור שלנו, ברוך השם, יש שפע גדול, יורד שפע גדול בתאוות העולם הזה, אז אנחנו יכולים לראות כמה קשה להוציא את זה מתוכנו. זה הדבר הכי קשה בעולם, זה לעקור מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה, לעקור את זה מתוכנו. לכן חז"ל אומרים, מהי הגבורה האמיתית בעולם הזה? לא לטפס על האברסט, לא להילחם בכל מיני מלחמות, לא לטוס לחלל. מהי הגבורה האמיתית? זהו הגיבור הכובש את יצרו. שמה באמת המלחמה האמיתית. אדם, יכול להיות שאדם עושה בחיצוניות מעשים של גבורה מאוד גדולים, וזה בכלל לא גבורה. וזה בכלל לא מעיד על שום גבורה שיש בתוכו. ומצד שני, יכול להיות שהוא עושה מלחמה פנימית בתוכו, שזה גבורה נוראית, ואף אחד לא יודע מזה. מדוע? מכיוון שהגבורה, זה חז"ל מגלים לנו, הגבורה זה כשאדם נלחם כנגד יצרים שבתוכו. לא שהוא עושה דברים בחיצוניות. יש אנשים שיכולים לעשות דברים הכי הכי משוגעים, הכי מסוכנים בעולם, ואין לו אפילו ניצוץ אחד של גבורה בדבר הזה. מדוע? מכיוון שמאוד יכול להיות שהוא עושה את הדבר הזה בגלל שהוא יודע שהוא יתפרסם, הוא יקבל וידברו עליו מיליון אנשים, הוא יעלה לאיזה הר שאף אחד בעולם, הוא יחצה איזה ים שאף אחד בעולם לא חצה, והוא יודע, ברגע שאני אעשה את זה, מיליון אנשים ידברו עליי. אז מה הוא, ברגע שהוא יודע את זה, זה כל כך דוחף אותו לעשות את הדבר, הוא בכלל לא נלחם. מה בעצם הכוח הפנימי שמוליך אותו עכשיו לטפס על האברסט או לחצות את הים? בסך הכל נקודה של גאווה, איזה גאווה קטנה שיודע שמיליון אנשים ידברו עליו, זה כל הכוח שלו. לעומת זאת יש איזה יהודי שהולך ברחוב, שמע שיחה, קרא באיזה ספר שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ישמור את העיניים שהולכים ברחוב, והוא רוצה לשמור את העיניים, והוא נלחם, הוא נלחם בכל הכוח. כל שנייה יש מישהו, איזה כוח נעלם, איזה גמד נעלם, שבא לסנטר שלו ומרים לו את הסנטר להסתכל לכל הכיוונים. והוא נלחם בכל הכוח, ביצר הרע, של להסתכל לכל הכיוונים. חז"ל אומרים לנו, זה הגיבור האמיתי. לא זה שעכשיו טיפס על כל מיני ערים, או חצה ימים, או עשה כל מיני דברים מסוכנים. מדוע? כי חז"ל אומרים לנו פה דבר מאוד עמוק. מה נמצא בתוך נפש האדם? כשהאדם יש לו גאווה לעשות דבר מסוים, הוא עושה את הדברים הכי מסוכנים בעולם, הוא באמת, הוא בכלל לא גיבור בזה. כי הגאווה מוליכה אותו לעשות את הדבר הזה. זה כוח פנימי, זה היצר הרע. עכשיו הולך איתו, אומר לו, בוא נחצה ים, בוא נשחה, בוא נעבור ימים, נתאפס על הרים, ניסע באופנועים, לא משנה. נעשה כל מיני דברים משוגעים. למה? כי ידברו עליך, ידברו עליי. היצר הרע אומר לו, ידברו עליי. אז הגאווה הזאת היא מובילה את האדם, זה לא גבורה. גבורה זה שהאדם נלחם בתוכו בכוחות פנימיים, לא טובים שיש בתוכו, זה נקרא גבורה אמיתית. זה מה שחז"ל אומרים, וזהו הגיבור האמיתי, זה שכובש את יצרו. אדם יש לו מידת הכעס, וברוך השם בדור שלנו, לכולנו יש את המתנה הזאת, לכולנו יש מידת הכעס. חז"ל אומרים, איזה כוח, איזה גבורה, איזה כוחות נפש עצומים, צריך האדם להתגבר על עמידת הכעס. זה עצמו זה מלחמה עצומה. אז העבודה הפנימית, הרובד היותר פנימי, ברצון השם, בעבודת השם זה, כשאנחנו עובדים לתקן את המידות שלנו, לתקן את המידות ולתקן את התאוות. איך עושים את זה הלכה למעשה? בתורה הזאת, בהמשך, רבנו מלמד אותנו דרך ועצה.
אבל מכיוון שיש לזה כמה דרכים וכמה עצות, בתורה אחרת, בתורה נ"ב, זה נקרא התורה הנאור בלילה. שם רבנו אומר, וצריך האדם ללכת ולדבר עם השם ולהתבודד, ולדבר, לקחת מידה אחת, אהבה אחת שיש לו, ואין עצה, אין עצה ותבונה כנגד השם. זה הרי קיים בתוכנו. מה נעשה? ניקח סכין ונעשה לנו ניתוח? אם היינו יכולים, היינו עושים את זה. אבל אם לאדם יש כעס, יש תאווה, יש גאווה בתוך הלב, אז האדם לא יכול לעקור את זה מתוכו. אומר רבנו, העצה הראשונה שרבנו מגלה לנו, רבנו אומר לנו, לך תעשה התבודדות, לך תדבר עם השם. מה שעובר עליך, מה שיש לך לא טוב, את זה בעצמו, לך תספר לקדוש ברוך הוא, ותבקש ממנו מעומק הלב. תתחנן לפניו שיעזור לך, שהוא ייקח ממך את הדבר הזה. זה העצה הראשונה. קודם כל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. ואומר רבנו, אם אדם ילך, במשך ישתדל כל יום לקבוע שיחה עם הקדוש ברוך הוא, ויגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לספר לך, אני כעסן, אני בעל גאווה, ויש לי תאווה, וכן הלאה, וכל מיני דברים לא טובים שיש לו, כל אחד יספר את זה לקדוש ברוך הוא, ויבקש מהקדוש ברוך הוא רחמים, יגיד לקדוש ברוך הוא, תרחם עליי, תעזור לי לצאת מהלא טוב שיש בתוכי, וכל אחד יפרט את הלא טוב, אומר רבנו בתורה נ"ב, לאט לאט הקדוש ברוך הוא באמת יוציא אותו מהדברים האלה. זה העצה הראשונה, זה היסוד. היסוד הראשון זה לא להתבייש, לא להתבייש לספר לקדוש ברוך הוא כל מה שעובר עלינו. ועד רבה, על ידי זה זה הישועה שלנו. אני כמדם אני שסיפרנו את זה פה, לפני כמה שנים, ניגש אל היהודי, ראית, הנשמה מאוד יקרה, והוא חזר בתשובה, ולפני שהוא חזר, בתשובה, במשך הרבה שנים הוא היה משתמש בסמים מאוד קשים. אז בהתחלה היה לו סייעתא דשמיא, יצא, אחרי כמה שנים כל היצר הרע חזר. ככה זה הדרך של היצר הרע. היצר הרע זה ברסלבר, הוא החסיד ברסלבר הראשון בעולם, הוא מקיים, אין שום יוש בעולם כלל, אתה זורק אותו, אתה פוגע בו, אתה מעליב אותו, אז הוא הולך, נראה לך שהתפטרת ממנו, אחרי כמה ימים הוא חוזר שוב פעם. אתה רואה, הוא לא מתייאש, הוא רק הלך לנוח, צבר כוחות, הוא בא אליך בכוחות מחודשים. אז חזר עליו היצר הרע לאותו יהודי. אז הוא בא ואמר לי, תשמע, זה נורא והיום, אני כבר נשוי, יש לי אישה, ילדים, והשם ירחם, אני מתחיל ליפול בחזרה למקומות שהייתי. הוא פחד מזה. אמר לי, מה אני אעשה? אתה יודע, דיברנו כל מה שהיה אפשר, ובסופו של דבר, היו מייצבים שלא עזר שום דבר, הוא הלך וקנה. אמר לי, מה אני אעשה במצבים כאלה? אמרתי לו, אמרתי לו את העצה, תורה נ"ב, הנאור בלילה, אמרתי לו, מהרגע שאתה יוצא מהבית, עד שאתה מגיע לסוחר, שאתה קונה ממנו, כל הדרך אתה עושה התבדדות. כל הדרך אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אתה אמר לי, אני אדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא נעים לי. לא נעים לי לדבר עם הקדוש ברוך הוא כאלה דברים. אמרתי לו, תראה, קודם כל, אתה לא תחדש לו שום דבר, הוא יודע לאן אתה הולך. זה דבר ראשון. דבר שני, תגיד לו, תספר לו, תגיד לו, תראה, היצר רע יותר חזק ממני. אני הולך לקנות סמים, תעזור לי, תרחם עליי. תעזור לי שאני לא... הוא אומר, בסדר, חמש דקות אמרתי לו את זה. אמרתי לו, אחר כך תסביר לו. תסביר לקדוש ברוך הוא. תראה, יש פה סוחר. הוא הלך לקנות מערבים. תגיד לו את השם של הסוחר, איפה הוא גר, איזה חומר. הוא אמר לי גם שהוא מוכר לו חומר לא טוב. אז אתה תספר את זה גם את זה לקדוש ברוך הוא. ספר לו את כל מה שעובר אליך, ספר לקדוש ברוך הוא. באמת, ברוך השם, אחרי כמה חודשים, אמר לי, אתה יודע, פתאום אין לי כבר כל כך יצרה לעשות את זה. ניצלתי מזה. אמר לי, תגיד, זה בזכות ההתבודדות? אמרתי לו, בטח שזה בזכות ההתבודדות. הוא אומר, תראה, בוא נסביר לך. בדרך כלל, שחסיד ברסלב הולך להתבודד, מה אומר לקדוש ברוך הוא? תעזור לי לשמור את העיניים, תעזור לי לא לכעוס, תעזור לי לא להתגאות. זה התבודדויות שחשובות, אבל כבר בשמיים מכירים אותן. פתאום יש כזאת התבודדות, שיש איזה, אתה יודע, הגיעו כאלה דיבורים למעלה. אז אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אבא, אני הולך לקנות סמים. זה התבודדות שאף מלאך לא מכיר את זה. זה עוד כאלה צירופים, לא הגיעו למעלה. ואז עשה כאלה תיקונים, כאלה שעשועים למעלה, הדיבורים האלה, בפרט שאמרתי לו שפירטת, אמרת בדיוק מאיזה סוחר, איזה חומר, אמר לי פעם, אמר לי שהייתה בולשת, אז הוא סיפר לקדוש ברוך הוא, יש פה בולשת, תציל אותי מהם. אמרתי לו, תראה, כאלה צירופים של דיבורים, ומבריאת העולם עוד לא הגיעו למעלה. אתה יודע איזה תיקונים זה עשה? אז היצר הרע עשה חשבון, הוא אמר, רגע, אני שולח אותו בשביל להפיל את היהודי הזה. היהודי הזה, מה הוא עושה? מכל פעם שאני מכשיל אותו ללכת לקנות סמים, מה הוא עושה מזה? הוא עושה כאלה דיבורים. מה, בשביל זה אני שולח אותו? יותר טוב שישאר בבית. אז עזב אותו, בנקודה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר בתורה נ"ב, שברגע שאנחנו
מקשרים ומחברים את עצמנו עם הקדוש ברוך הוא, זה עצמו מתקן את הפנימיות שלנו. זה עצה מאוד מופלאה ונפלאה הדבר הזה. איך אנחנו יכולים להתגבר על כעס? איך אנחנו יכולים להתגבר על גאווה? הרי כל אדם יודע שבא רוח של כעס או בא רוח של גאווה, זה יותר חזק מאיתנו. זה ברגע אחד מכשיל אותנו, אדם יכול להילחם בכל הכוחות שלו, בכל התאוות, בפרט התאווה הידועה, תאוות ניאוף, יכול להילחם בכל הכוחות, וחלילה בא רוח, והוא רוח מחפר אבון, ברגע אחד אני לוקחת אותו, סורבת אותו, וזה כל אדם. לכן חז"ל אומרים, אין אפוטרופוס לעניין הזה, אף אחד לא יכול להגיד, וזהו, אני ניצלתי מזה ואני כבר, לי אין בעיה עם זה. אז רבנו אומר, ורבנו מגלה לנו את היסוד הזה, איפה שאתה נמצא, תדבר עם הקדוש ברוך הוא, וזה עצמו הישועה, זה עצמו שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא מושיע אותך. אז זה נקרא הרובד, התיקון של הרובד הפנימי, זה תיקון המידות. תיקון המידות, והתורה מגלה לנו שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני לא רוצה רק שתהיו במצב שאתם לא הורגים אחד את השני, שאתם לא גונבים אחד מהשני. נכון שזה גם זה רצוני, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו יותר מזה, אני רוצה שתעקרו מתוככם את הרצון של הגניבה, את החמדה, מה שאתם חומדים, דברים של אחרים, מה שאתם מקנים, גם את זה תעקרו, וזה נקרא הרצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא. לכן, אם נתבונן, אתם תראו שכמעט אין שום חברה בעולם ושום דת בעולם שמדברת על עבודה פנימית של תיקון המידות. כמעט זה לא קיים. זה יש מעט מאוד שאנחנו נמצא את זה, אבל זה כמעט לא קיים. מדוע זה לא קיים? כי הם לא יודעים את זה. הם בכלל לא יודעים שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לא האסלאם ולא הנצרות, שזה הכתות הכי גדולות בעולם, לא יודעים שאדם צריך לעבוד ברובדים פנימיים. ואנחנו, עם ישראל, אנחנו זכינו לדעת את זה, כי אנחנו קיבלנו תורת אמת. הם קיבלו תורה של דמיונות. זה שני אנשים מוזרים שהלכו לאן שהם הלכו, חזרו עם דתות וכמה מיליארדים הולכים אחריהם. אז זה הרובד הפנימי של רצונו של הקדוש ברוך הוא. הרובד היותר פנימי, זה רבנו אומר בתורה נ"ב, שזה כבר התיקון השלם, זה נקרא פנימיות בפנימיות. אז רבנו אומר, רבנו מגלה לנו, זה כתוב בהרבה בספרים הקדושים, שמחטא אדם הראשון נכנס בכל אדם הנחש אישיאני. כתוב בתורה הנחש אישיאני, ואומרים, אישיאני זה אותיות יש העני, העני יש. הקדוש ברוך הוא הכניס בתוכנו, סליחה, הנחש הכניס בתוכנו, היצר הרע הכניס בתוכנו בחטא אדם הראשון, וכל הנשמות היו בחטא אדם הראשון, ונכנס בכולנו הרגשה של העני. אז הרגשה דקה מאוד, של כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, שאדם מרגיש את עצמו, מרגיש את הכבוד, הרצון, הצורך לכבוד, זה גאווה פנימית שנמצאת בכל אחד מאיתנו. רבנו אומר בתורה נון ב', ואחרי שאדם תיקן את כל המידות שלו, יצא מכל התאוות של העולם הזה, עדיין נשאר בו משהו. מה זה המשהו הזה שנשאר בו? זה נקרא הנגיעה של היצרה, של הנחש בחטא אדם הראשון, שיש בכל אחד מאיתנו. לתקן את זה, זה כבר רק צדיקים מאוד גדולים זכו לתקן את זה לגמרי, את המקום הזה, את הנקודה הזאת, שנקראת נקודת העני. נקודת העני זה שאדם מרגיש את עצמו. הוא מרגיש את עצמו נפרד מהקדוש ברוך הוא, וזה יכול להיות שאדם הוא עובד השם הכי גדול, הוא צדיק הכי גדול, אבל עדיין הוא מרגיש את עצמו, שהוא עובד את השם, הוא עושה לכבוד הקדוש ברוך הוא את העבודה. ברובד הזה, שזה נקרא הפנימי דה פנימי, אז שמה מסביר רבנו שצריך גם להפוך את הנקודה הזאת, להפוך אני לעין, עין באלף. זאת אומרת, מה זה אני ועין? אני ועין זה שתי מדרגות, זה שתי השגות. ההרגשה של ההשגה של העני, המדרגה של העני זה שהאדם עושה דברים טובים, הוא עושה מצוות, הוא לומד תורה, הוא יכול להיות שהוא מזכה את הרבים, הוא עושה חסדים, הוא עושה דברים טובים. אבל עדיין הוא מרגיש, אני עושה את הדברים האלה. זה צדיק, זה באמת צדיק. אבל זה לא התכלית השלמה, זה לא השלמות. מה השלמות? השלמות אומר רבנו, שהאדם גם את ההרגשה שאני עשיתי, הוא יוכל לבטל את זה, ואז הוא ישיג עין. ומה זה עין? עין זה השגה והכרה פנימית, שמה שעשיתי זה היה עשיית הדשמיה. הקדוש ברוך הוא עזר לי בעצם לעשות את הדבר הזה. ואחר כך האדם רואה, לא שהקדוש ברוך הוא עזר לי לעשות את הדבר הזה,
הקדוש ברוך הוא בעצמו עשה את זה, רק הוא השתמש בי לעשות את הדבר הזה. זה השגה, וזה נקרא השלמות. השלמות שאנחנו צריכים לשאוף אליה ולהגיע אליה, למרות שיש לנו דרך ארוכה. רבנו אומר את זה, זה דרך ארוכה להגיע לזה, אבל על כל פנים בתור ידיעה שנדע מהי השלמות, השלמות של האדם בעולם הזה, שהוא משיג שכל הכוחות שלו וכל היכולות שלו, כל המעשים שהוא עשה, הכל זה היה כוח השם, אור השם שאיר בו, ובכוח זה הוא עשה. עכשיו הוא, שאלו אותו שאלה, הוא היה החכם הכי גדול. ובישיבה אף אחד לא ידע להסביר איזה גמרא, והוא ידע להסביר את הגמרא הזאת מאלף עתיו. כולם התפעלו. השגת אני, אז האדם מרגיש. ברוך השם שאני כזה חכם שיכלתי להסביר להם. בהשגת עין, אז האדם מרגיש, הקדוש ברוך הוא הביר דרכי את הידיעה הזאת. זה לא ממני. החוכמה הזאת זה לא ממני. הקדוש ברוך הוא נתן לי את החוכמה הזאת. וזה נקרא התיקון לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא בפנימיות לפנימיות. אז זה מה שרבנו אומר פה, שצריך כל אדם להרבות בכבוד המקום, זה לעשות רצון השם. והתורה והצדיקים מגלים לנו שלושה רובדים בלעשות רצון השם. חיצוני, פנימי ופנימי דפנימי. החיצוני זה כפשוטו, לעשות את ההלכות, כמה שאדם יכול לקיים את ההלכות ואת המצוות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לנו תשמרו שבת, אנחנו שומרים שבת, להניח תפילין, מניחים תפילין. זה רובד אחד. הרובד היותר פנימי זה תיקון המידות והתאוות של העולם הזה. לאט לאט, לעקור מתוכנו את התאוות, לעקור מתוכנו את המידות הלא טובות, כי זה למעשה נקרא הלב של האדם היהודי. הלב של התורה זה לא רק לעשות את הדברים בחיצוניות, הלב של התורה זה שאנחנו זוכים לעקור מתוכנו את הרע, את המידות הרעות. והפנימי דה פנימי זה כבר עבודה של צדיקים גדולים, שזוכים להפוך אני לעין. ואני לעין הכוונה, כמו שאמרנו, להרגיש איך כל מה שיש לי, כל מה שעשיתי, זה הכל עשיית הדשמיה, שהקדוש ברוך הוא נתן לי, העיר בי את הדבר הזה. ואם הוא לא מעיר בי את הדבר הזה, אז אני ברגע אחד, הטיפש הכי גדול. זה מה שיוסף הצדיק, אחרי 12 שנה שהוא היה בבית האסורים, והוא בא לפני פרעה, אז הוא פתר לו את החלומות. אז פרעה אמר לו, אין חכם ונבון כמוך בכל ארץ מצרים. מה יוסף מיד אמר לפרעה? מה הוא עונה לו מיד על הדבר הזה? בלעדיי האלוקים יענה את שלום פרעה. רש"י אומר, מה זה בלעדיי האלוקים את שלום פרעה? אין החוכמה משלי. הקדוש ברוך הוא רוצה, היה נותן את זה למישהו אחר, היה תופס לך איזה סנדלר מצרי בשוק בקהיר, באלכסנדריה, והיה פותר לך את כל החלומות. למה? כי זה לא חוכמה משלי. הקדוש ברוך הוא הביר דרכי אליך את הפתרונות של החלומות. זה נקרא השגת העין. זה השלמות. לכן יוסף, אחרי כל השנים שהיה בבית האסורים, אז הוא זכה להגיע למדרגה הזאת. אז זה השלושה הרובדים, וזה מה שאנחנו צריכים להשתדל לקיים אותם, ובזה אנחנו מקיימים את רצון השם, ונקרא שאנחנו מרבים בכבודו. אין דבר אחר. כל שאר הדברים, כשאדם אומר, אני מרבה בכבוד המקום, תמיד תבדוק, האם זה נמצא באחד משלושת הרובדים. אם זה נמצא באחד משלושת הרובדים האלה, אז אתה באמת מרבה בכבוד השם. אם לא, זה לא להרבות בכבוד השם, זה דמיונות. ככה אנחנו יכולים לדעת מה זה להרבות בכבוד המקום. אחר כך אומר רבנו, וככל שאדם, כפי איך שאדם זוכה להרבות בכבוד המקום, לעשות רצון השם, כמו שאמרנו, אזי הוא זוכה לכבוד אלוקים. מכיוון שיש בזה הרבה מדרגות לעשות רצון השם, לכן גם יש הרבה מדרגות בלזכות ולהשיג כבוד אלוקים. מהו כבוד אלוקים? שרבנו אומר שאדם זוכה, שאדם עושה רצון השם ומרבה בכבודו, זוכה לכבוד אלוקים. מה הכוונה במושג הזה כבוד אלוקים? רבנו אומר, זה נקרא שאדם זוכה להשרות, להאיר את השכינה, את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. זה נקרא כבוד אלוקים. כשאדם זוכה להרגיש בלב את אהבת השם, עירת השם, להרגיש דבקות בקדוש ברוך הוא, אז האדם זה הכבוד שהקדוש ברוך הוא מכבד אותו. ובאמת, ככל שאדם זוכה להאיר בתוך הלב שלו יותר את האור של השם, שזה אהבה ועירה, אהבת השם ועירת השם, כל החיים של האדם מתחילים להשתנות. כל השינויים בחיים שלנו, השינויים האמיתיים זה, כפי כמה שאנחנו זוכים להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב. מדוע? כי הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו, זה נקרא בחסידות, קוראים לזה קטנות מוחין. כל אחד מעצבן אותנו, כל אחד
אין לנו סבלנות לאף אחד. ופתאום כשאין סבלנות הרבה פעמים גם לא רק זה, גם באים פתאום האדם מתחיל לחלום חלומות על גלידות בלילה ועוגות, והוא קם בבוקר, אז הוא רואה, יש כאלה שממש, ישר, איך שהם קמים בבוקר, ישר הם כבר רואים שניצלים בבוקר מול העיניים, והוא כולו מלא בכל מיני דמיונות ותאוות של העולם הזה. ואמרנו עוגות, כמובן זה משל, אז יש הכוונה לדברים אחרים. יש כאלה שחולמים על, זה, על מזוודות עם דולרים. כל הזמן, הוא עוצם את העיניים, הוא רואה מזוודות של דולרים. היום זה שיביתי הדולר לנגדי תמיד. הרבה אנשים מקיימים את זה במסירות נפש מאוד מאוד גדולה. יש עוד, כל אחד יודע, ואחר כך התאווה הידועה. כל זה, אז רבנו מגלה לנו דבר מאוד עמוק. דבר מאוד עמוק. כל הנפילה הזאת, שזה כל כך מטריד אותנו לפעמים, שכל אחד מעצבן אותנו, ואנחנו רק רוצים כסף, רק רוצים תאווה. אז כל זה, אומר רבנו, אתה יודע למה זה קורה לך? זה קורה לך רק אין לך את הקדוש ברוך הוא בלב. אם היה לך את האור של השם, השם היה מראה לך בלב, ברגע אחד אתה לא רוצה כלום מזה. אתה לא רוצה שום דבר מהדבר הזה. ישבתי היום עם יהודי, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, נתן לו את כל התאוות של העולם הזה. הכל, אין לו, חסר לו שום תאווה מתאוות העולם הזה. זה, הכל יש לו, הכל בכל מכל יש לו. אז תראה, ברוך השם, קצת דיברנו, קצת ניסינו להעיר בו את הניצוץ האלוקי, זה נשמה יהודית. תוך כדי השיחה, פתאום הוא התרגז, לא עליי התרגז, ברוך השם, כי הוא מסוכן, אם הוא התרגז עליי, הוא לא התרגז עליי, על מי הוא התרגז? תוך כדי השיחה, פתאום יצא לו מהלב כאלה דיבורים, הוא הלך לקדוש ברוך הוא ישר. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע שאני מאמין בך, אני יודע שאתה אמת. אתה יודע שאם אתה תאיר בי קצת אור, אני לא רוצה שום דבר מתאוות העולם הזה. ואז הוא לא שם לב, ברור משהו שהתעורר בתוכו, הוא התחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הוא אפילו לא שם לב לזה. והוא בא בטענות לקדוש ברוך הוא. למה אתה לא נותן לי קצת חיות, קצת אור בלב? אתה יודע מה אני צריך את כל השטויות, את כל הדמיונות של העולם הזה? זה למעשה ההשתוקקות של כל אחד מאיתנו, כל יהודי. אומר, יש לשון מאוד מיוחדת. בספר שנקרא ספר הדעה של בעל הלשם שמו והחלמה, הסבא של הרב אלישיב, אז הוא כותב, ואלו הכיסופים וההשתוקקות והגעגועים של כל נשמה יהודית להרגיש את אור השם. אין שום דבר אחר ביהודי, באמת יהודי לא רוצה שום דבר אחר. אפילו אם עכשיו הוא נוסע לאיזה מסיבת טבע בטיבט, יש שם בהימלאיה, אמרו לו שיש שם איזה מסיבת טבע, 5 ימים לא יושנים, לא אוכלים, לא שותים, מתפשטים מכל הגשמיות של העולם הזה, יש כל מיני פטריות לעלות לכל מיני עולמות במסיבה הזאת, הוא נוסע לשם כי הוא רוצה, הוא מחפש את השם, רק מה, הוא לא יודע איפה לחפש את הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי הפנימיות של האדם היהודי בוודאי רק רוצה את אור השם, ולהאיר את אור השם בתוכנו, זה נקרא כבוד אלוקים. זה נקרא שאדם זוכה שהשכינה תשרה בתוכו. וברגע שאנחנו זוכים להרגיש את אור השם, בשנייה אחת, לא בשנייה, בפחות משנייה, בכלום זמן, האדם לא רוצה שום דבר. ברגע אחד הוא יוצא מכל התאוות, מכל המידות הרעות, מיד הוא מתהפך לגמרי, כי זה ההשתוקקות שלנו, זה הרצון שלנו. אז זה רבנו אומר לנו, מגלה לנו פה יסוד מאוד גדול. איך זוכים לכבוד אלוקים? איך זוכים להשראת השכינה בתוך הלב? רבנו אומר, לפי כמה שזוכים לקיים את רצון השם, להרבות בכבודו. דהיינו, כמה שאנחנו זוכים לעבוד, שבהלכה למעשה נעשה את רצונו, על המצוות, הלכות, שנזכה לתקן את המידות שלנו, ונזכה להפוך אני לעין, כפי כמה שנעבוד פה, ככה נזכה לכבוד אלוקים, להשראת השכינה בתוכנו. יש ספר מאוד חשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ. אז הוא אומר, פרי הארץ, שמה שהקדוש ברוך הוא לא מאיר בתוכנו, זה רק בגלל מידות לא טובות. מידות לא טובות ותאוות. שאדם מנקה, זה כמו זכוכית, יש עליה לכלוך, אז האור לא יכול להגיע, לא יכול לעבור מצד אל צד. מנקים את הלכלוך על הזכוכית, האור מתחיל לעבור מצד לצד. ככה שאנחנו מתקנים את המידות שלנו, האור של הקדוש ברוך הוא מתחיל להאיר בנו. וזה נקרא כבוד אלוקים. כבוד אלוקים. עד שצדיקים מאוד גדולים, אז הם העידו על עצמם. הם היו אומרים, אני כבר נקרא בבחינת, כי נפשי חולת אהבתך. אני חולה מרוב אהבת השם. כל כך היה מאיר בהם האור של אהבת השם בתוכם, שהם היו אומרים על עצמם, שהם בבחינת חולים. מה זה חולים? כמו משוגעים. הוא יכול לעמוד עכשיו, אני הכרתי יהודי,
קראו לו רב שמואל שפירא, שהיה עומד, סיפר לי אחיין שלו, אמר לי, היה עומד על הקיר להידבר עם השם, לא בתפילה, רק ללכת כמה דקות לדבר עם הקדוש ברוך הוא. אז היה יכול לעמוד שם, שעתיים, שלוש שעות, הוא בכלל לא היה שם לב. הוא היה נכנס בכאלה, היה מרגיש כל כך אהבה את השם בלב, אז היה עומד שם שעתיים, שלוש, ומדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה האחיין שלו סיפר לי את הסיפור הזה. אז זה נקרא כבוד אלוקים, שהאדם זוכה שיש השראת השכינה בתוכו. אז כל זה ההקדמה. זה ההקדמה של התורה. עכשיו רבנו אומר, קודם אמרנו, בדרך ההתבודדות אדם זוכה לתקן את עצמו, וממילא הוא זוכה גם לכבוד אלוקים. אבל בתורה הזאת רבנו אומר לנו דבר אחר, דרך אחרת. הוא אומר, ואי אפשר לזכות לכבוד הזה, לכבוד אלוקים, להשראת השכינה, אלא על ידי תשובה. שאדם יחזור בתשובה. עכשיו, מה זה לחזור בתשובה? איך חוזרים בתשובה? אז אומר רבנו, ועיקר התשובה, כשישמע בזיונו ידום וישתוק. זה עיקר התשובה, רבנו אומר. פה, יש פה שאלה. כשאנחנו פותחים הלכות תשובה ברמב״ם, או מסתכלים בעוד ספרים של מתקופת הראשונים, אנחנו רואים שהם אומרים לנו הלכות תשובה אחרות. לא כתוב עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. הרמב״ם אומר, מה עיקר התשובה? שאדם יתחרט, יתוודה על מה שהוא עשה בעבר, יתחרט, יקבל על עצמו שהוא לא יעשה את זה יותר, זה נקרא תשובה, ככה הרמב״ם כותב. שואלים, למה רבנו בכלל לא מזכיר את זה? רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. אומר לך בכלל דרכים אחרות בתשובה. אז זו שאלה שהרבה פעמים שואלים על התורה הזאת. אז צריך לדעת כלל גדול מאוד בזה. זה יסוד כללי. קודם כל, מה זה תשובה? מה הכוונה תשובה? אז כתוב בספרים, תשובה זה תשוב אי. זה האותיות, תשוב אי. צריך להשיב את האי למקומה. האי תרחקה מהמקום שלה, תחזיר אותה למקום שלה. על מה רומזת האי הזאת? האי הזאת רומזת על הנשמה שלנו. על הנפש רוח נשמה שלנו. זה האי האחרונה של שם הוויה. היא התרחקה. אנחנו התרחקנו מהמקום האמיתי שלנו. המקום האמיתי של כל יהודי זה להיות בארמון המלך. ארמון המלך זה כיסא הכבוד. זה להיות כל הזמן בדבקות ולהרגיש את אור השם. זה המקום האמיתי של כל יהודי. העבירות, הגלגולים, הדורות, הרחיקו אותנו מהמקום שלנו. אנחנו רוצים לחזור למקום שלנו, להשיב את עצמנו למקומנו. זה נקרא תשובה. תשובה זה שאדם חוזר למקום האמיתי שלו. והמקום האמיתי שלנו, של כל יהודי, מהגדול ביותר עד הקטן ביותר, זה להיות בארמון המלך. כי כולנו בני מלכים. זה המקום האמיתי שלנו, להיות בכיסא הכבוד. זה להרגיש כל הזמן את אור השם, דבקות בשם. זה המקום האמיתי שלנו. זה נקרא תשובה, לחזור למקום. אומר החידה, ובאמת יש הרבה דרכים של תשובה. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם הרבה דרכים של תשובה. זה לא שיש דרך אחת של תשובה. הרמב״ם אמר דרך אחת. ויש ספר אחר שנקרא ספר הרוקח, כותב הלכות תשובה אחרות. והרבנו הרי כותב הלכות תשובה אחרות. אומר על זה החידה. החידה אומר שבאמת הכל אמת. העיקר זה שיש פה דרכים, עצות, כלים, שאדם יכול לתקן את עצמו ולחזור לארמון המלך. לחזור להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא. אז לכן מה שרבנו אומר, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. המסביר רבי נתן, של הדורות האחרונים, לדורות שלנו, הדורות האחרונים, רבנו גילה לנו את היסוד הזה, שבדורות שלנו, עיקר התשובה זה, לקיים את זה הלכה למעשה ישמע בזיונו ידום וישתוק. לדורות שלנו זה עיקר התשובה. ובאמת, רבנו זה לא הראשון שאומר את זה, כי כבר רבנו הרי בעצמו גם אומר את הדבר הזה. שרבנו הרי כותב כל כך הרבה תעניות, לתקן כל עבירה ועבירה, ואומר, רבנו הרי אומר, ומי שלא יכול לקיים את כל זה, והיום בוודאי שספק אם יש בן אדם אחד בדור שיכול לקיים את התעניות של רבנו הרי, אז אומר רבנו הרי, ומי שלא יכול לקיים את כל זה, על כל פנים, ישמע את הביזיונות שלו, יקבל אותם באהבה, ובזה יחופרו אבונותיו. יש בזה יסוד, סוד מאוד גדול, שבשעה שאדם מקבל באהבה, בשעה שאדם מקבל באהבה את הביזיונות, אין תיקון יותר גדול מזה. זה צריך לדעת. פעם שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר שלמה הדבר דומה, אנחנו רוצים להגיע לקומה גבוהה. ברוחניות, בעבודת השם, יש מדרגות. אבל לפעמים זה קומה מאוד גבוהה ואנחנו עייפים, אין לנו כוח לעלות במדרגות. אז מה עושים? נכנסים למעלית. לוחצים על הקומה וישר היא עולה. אמר
שהאדם שומע ביזיונות, מקבל ביזיונות באהבה, הוא נכנס למעלית לחץ והוא רק ברגע אחד עולה לקומה. אם אתה לא מקבל ביזיונות באהבה, תעבור את הקדוש ברוך הוא הרבה, תתפלל, תתבודד, תלמד הרבה תורה, תתקן את עצמך, תגיע. אתה רוצה לחסוך, אתה רוצה לקפוץ, אתה רוצה להגיע לקפיצות בעבודת השם? הקפיצות בעבודת השם נעשים על ידי זה שהאדם מקבל ביזיונות באהבה. זה כמו מעלית. לחצת על קומה, אם אתה שותק קצת על הביזיונות, אז עלית לקומה עשירית. אם אתה שותק הרבה על הביזיונות, אתה יכול ישר לעלות לקומה 100. אין בעיה. כמה שאדם זוכה לשמוע, לקיים, ישמע ביזיונו ידום וישתוק, הוא זוכה לעלות למעלה. וזה זה שכל העולם בדיוק הפוך. השכל של העולם זה בדיוק הפוך מזה. היום, בכל העולם, כל החברה שלנו, מה זה? אני אשתק שמבזים אותי? זה נקרא לא יוצלח, פרייר, ועכשיו יתאפסו עליי, ומה יעשו לי? אתה, הרבה פעמים אמרתי לאנשים שאמרו לי ככה, מה זה, יתאפסו עליי, שגו אותי. אמרתי לו, אתה יודע מה? בוא תעשה ניסיון. בוא תנסה 10 ימים, תקבל על עצמך כל מה שיבזו אותך, תשתוק. 10 ימים, בוא, רק תראה מה קרה. אני רוצה להגיד לכם משהו, אדם שיקיים את זה, פתאום יראה איך הכל מצליח. פתאום הכל מסתדר, הכל מצליח. מה שאנחנו מקלקלים לעצמנו, שאנחנו עונים, שאנחנו עונים על מה שמבזים אותנו, אנחנו גורמים לעצמנו לא להצליח. ברגע שאדם שותק, פתאום נפתחים לו כל הדרכים. פתאום הוא יתחיל להרוויח ממון, יצליח, מה שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה להצליח, פתאום הוא יתחיל להצליח. כי זה סוד, זה סוד מאוד גדול הדבר הזה. ישמע ביזיונו ידום וישתוק, זה סוד ההצלחה. אז אבינו אומר, עיקר, מה שאדם, אנחנו מתקנים את עצמנו, מתקנים את עצמנו, ועל ידי שאדם מקבל את הביזיונות באהבה. מה זה עושה? פעם שמעתי, לפני הרבה שנים שמעתי, אחד מהצדיקים, שאמר פירוש נפלא מאוד, למה ישמע ביזיונו ידום וישתוק, זה תיקון כל כך גדול. אמר, ברגע שמבזים בן אדם, מה קורה בתוך האדם? עכשיו אדם באים, ובדרך כלל אם הוא זוכה, אז הוא מקבל את הביזיון בדיוק בזמן הנכון, ברגע הנכון, שהוא לא מוכן לזה, זה לא שעכשיו הוא בא, הוא מוכן, הרי אני מקבל ביזיונות באהבה, ומה שיגידו לי עכשיו אני אקבל את זה באהבה. כשרוצים להביא את האדם תיקון, יודעים לבלבל אותו, לעשות להסחת הדעת, עכשיו הוא בצמצום ובקטנות, ובדיוק אז מגיע הביזיון. באהבה, זה כמו חץ, זה נזרק. עובר את כל המסכים ונכנס לתוך הלב, הביזיונות. ברגע שזה מגיע לתוכנו, הביזיון, מה קורה לנו? מה בעצם זה עושה? יש, רבנו אומר פה בתורה, יש דמים. בתוך האדם יש דמים. יש דמים תיאורים, אבל יש גם דמים אחורים. דמים אחורים זה נקרא כל הדמים של המידות, של התאוות. איך שאדם מקבל ביזיון, מיד כל הדמים מתעוררים. ואז אנחנו מרגישים כזה לחץ בלב, וכל הגוף מתחיל, הדמים מתחילים לרוץ בכל הגוף, זה נקרא התעוררות, כל הגבורות, כל האש הפנימית באדם מתעוררת, ואז באופן טבעי, מה האדם רוצה לעשות? מה אנחנו בעצם רוצים לעשות? לשחרר את זה החוצה. זה בעצם מה שאנחנו ישר עונים ורבים ומרביצים, יורים אחד בשני, זה האדם לא יכול לסבול בתוכו את כל האש של, את כל האש של הגבורות שמתחילים להתעורר בתוכו. מה הוא עושה? הוא מחפש פתח להוציא את זה החוצה. אז הוא מרביץ לשני, הוא רב עם השני. אז אנחנו מוציאים את כל הגבורות החוצה. ברגע שאדם שותק, מה הוא עושה? הוא שותק, הוא לא נותן לגבורות לצאת החוצה. הוא נשאר כולו עם האש הפנימית. אז אמר, שמעתי זה מאחד הצדיקים, רב עקיבא שמו שמע דבר נפלא. מה האש הזאת עושה? מה היא פועלת האש הזאת? אם אתה שותק, היא נשארת בתוכך. אם דיברת, ענית, יצא החוצה. אבל אם שתקת, היא נשארה בתוכך. היא מתחילה להסתובב בתוך הגוף של האדם ולשרוף בתוכו את כל הרע. אז על ידי זה נשרף הרע בתוך האדם. ואז רבנו אומר, האדם הופך דמים לדום. מה זה דמים לדום? הוא הופך את כל הסערת רגשות שלו, את כל הדמים האחורים שלו, הוא מזכך אותם. זה ממש כל פעם שאדם שותק לביזיונות, זה עירוי דם. מה, הוציאו לו את כל הדמים, שמו לו דמים חדשים. החליפו לו את כל הדמים. הוא מתקן, בפנימיות שלו, הוא מתקן את עצמו בתיקון מאוד גדול. וככל שאדם זוכה ללכת עם הדרך הזאת יותר ויותר, אז האדם פתאום, הצדיקים, הצדיקים, שהם מקבלים ביזיונות, אז יודעים מה הם שומעים בביזיונות? פתאום הם שומעים שירות ותשבוכות. יש כאלה צדיקים שכל פעם שהיו מבזים אותם, היו שומעים כבר את שירת המלאכים. למה? שמעתי, פעם שמעתי, ש... כשמשבחים בן אדם, אומרים לו,
אתה כל כך חכם, אתה כל כך מוצלח, אתה בן אדם טוב, אז הבן אדם לא יכול לדעת אם באמת גם משבחים אותו בשמיים. אי אפשר לדעת. רבנו ארי אומר, לפעמים משבחים את האדם פה ובשמיים צוחקים ממה שמשבחים אותו. אומרים, את מי אתם משבחים? זה על מדי שקרה. מה אתם משבחים את הבן אדם הזה? איזה טוב הוא, איזה חכם הוא. זה טיפש הכי גדול, אז מה? אז הוא אמר איזה שלושה משפטים מוצלחים, אבל בכלל, בשמיים יודעים שהוא טיפש גדול. רבנו ארי אמר שלפעמים משבחים אדם פה ובשמיים צוחקים מהשבחים האלה. לכן הוא אמר, בגלל זה הוא אמר, לא לשבח בן אדם בשעת ההלוויה שלו יותר מדי. למה? כי משבחים שבחים שאין בו, אז בשמיים עכשיו יושבים וצוחקים על, על כל ההלוויה הזאת. כך אומר רבנו ארי הקדוש. לכן צדיקים אמרו שבשום פנים ואופן לא ישבחו אותם בהלוויה. הם פחדו שהם יבואו לשמיים ואז יהיה צחוק, יעשו מהם צחוק, אז זה שיבחו אותם פה למטה. אז כשמשבחים בן אדם, אדם לא יכול לדעת אם זה האמת. זה אלמא דשיקרא, זה הכל יכול להיות, שקר. אבל שמעתי, אם מבזים אדם בעולם הזה, עכשיו באים והם מבזים אותו. אומרים לו, אתה כזה וכזה וכזה, הוא שותק. אז אם הוא זוכה לשתוק, אז בוודאי עכשיו משבחים אותו בשמיים. השבחים בשמיים יורדים למטה, מכיוון שיש דרך ארוכה. יש דיבורים, בשמיים יש דיבורים של שבחים על בן אדם. אז יש דרך ארוכה, בדרך האותיות מתבלבלות, הם התהפכו. כשזה מגיע למטה, אז השבחים הרבה פעמים הופכים להיות פה בעולם הזה ביזיונות. אז עכשיו בא מישהו ומבזה בן אדם, אומר לו, אתה הכי גרוע, אתה שוטה, אתה רשע וכן הלאה. אז זה באמת שעכשיו שיפחו אותו למעלה. רק בדרך האותיות התהפכו. אז תשתוק, רק תשתוק. אם שתקת, תדע לך שעכשיו אמרו לך שבחים עליך בשמיים. אז אם אדם רוצה לדעת מה אומרים עליו בשמיים, שידע, בשעה שמבזים אותו, אם הוא שותק, סימן שמשבחים אותו בשמיים. רק אם הוא ענה, אז יכול להיות שהוא מקלקל את כל הצירופים האלה. אז אל תקלקל, כי עכשיו יש לך צירופים שלמעלה משבחים אותך, אל תקלקל את זה. אז זה מה שרבנו אומר. שישמע ביזיונו ידום וישתוק, זה עושה תיקון מאוד גדול באדם, זה מזכך אותו מכל הדמים האחורים שלו, והוא זוכה, לכבוד אלוקים. זוכה לכבוד אלוקים, רבנו אומר לנו פה, תיקון המידות ותיקון התאוות, קודם אמרנו בהתבודדות, עכשיו רבנו מגלה לנו עוד דרך, שכל פעם שאדם זוכה לשתוק לביזיונות שמבזים אותו, כל פעם שאדם שותק, אז על ידי זה נמשך עליו תיקון מאוד מאוד גדול של תיקון המידות ותיקון התאוות. על כל שתיקה, על כל ביזיון שאדם שותק, זה שווה בערך אלף שעות התבודדות. אז מי שלא יצא לו להתבודד, יש כאלה שמקפידים, ברוך השם, כל יום להתבודד, לא יצא לך להתבודד, אז תבקש מהשם שישלח לך איזה ביזיון, תשתוק, זה עשית את השעה התבודדות היום. לכן אם בתחילת היום ביזו אותך, אז אתה לא צריך להתבודד היום. אם שתקת, אז אתה פטור מהתבודדות היום. למה? כי כל שתיקה לביזיונות, זה עושה תיקון של אלף שעות התבודדות. זה מזכך את הדמים של האדם. זה מה שרבנו אומר. מוסיף על זה, אחד המפרשים של הליקוטי מוהר"ן, הביאור הליקוטים, ואומר, הביאור הליקוטים, שהוא שואל שאלה. הוא אומר, רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום וישתוק. מה יקרה? יהיה איזה מצב, עכשיו אין אף מתנדב, אף אחד. אמנם היום בדור שלנו זה פחות בעיה, כי יש ברוך השם הרבה מתנדבים לעזור לנו להגיע לעיקר התשובה, לתיקון התשובה, אז הרבה ביזיונות יש, אבל אומר הביאור הליקוטים, מה יהיה מצב? עכשיו כמה ימים אדם לא רוצה לבזות אותנו, אין אף מתנדב עכשיו לבזות אותנו. מה יהיה? אז אומר יסוד נפלא מאוד, אומר הביאור הליקוטים. אומר לפעמים, כשרבנו אמר ביזיונות, אז הוא התכוון לא רק שבני אדם מבזים אותם. זה בחינה אחת, אבל יש עוד בחינה. יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא מבזה את האדם. מה זה הביזיונות שהקדוש ברוך הוא מבזה אותנו? כל אי הצלחה, כל חוסר הצלחה שיש לאדם בעולם הזה, אם זה בדברים ברוחניות או בדברים בגשמיות, שאדם לא מצליח בהם, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא שולח לך ביזיון. וזה פוגע באדם, אדם נהיה עצוב או נופל ברוחו, למה אני לא מצליח? אדם רוצה עכשיו, הוא אומר, כל יום אני בעזרת השם קם בבוקר ומתפלל שחרית, לומד לפני העבודה שעתיים תורה, והוא הלך לישון מוקדם כדי לקום בשש, להספיק את כל הסדר הזה, והכין ארבע שעונים, אחד אחרי השני, סדרה של שעונים,
בתשע בבוקר הוא קם, שהוא ראה את כל השעונים, הוא זרק את כל השעונים. כל שעון שהצלצל, הוא זרק אותו על הקיר, ברוב הצבים. והוא קם בתשע בבוקר. אז צריך לדעת שהדברים האלה, חוסר ההצלחה, גם בגשמיות, גם בדברים של העולם הזה, גם בדברים ברוחניות, אז אומר הביאור הליקוטים, זה ביזיונות שהקדוש ברוך הוא שולח לך. גם בזה צריך לקיים ישמע ביזיונו אדום ואשתו. מה הכוונה? איך מקיימים איזה ישמע ביזיונו אדום ואשתו? שאנחנו מקבלים את הכישלונות שלנו באהבה. שאנחנו לא נופלים לכעס, לא נופלים לעצבות. בדברים שאנחנו לא מצליחים לעשות, אנחנו לא נופלים בדעתנו מזה, אדרבה. אנחנו אומרים, אם כך השם מנהיג אותנו, כך השם רוצה, הכל לטובה, מקבלים את זה באהבה, בזה אנחנו גם מקיימים ישמע ביזיונו אדום ואשתו. בדבר הזה. וזה שתי דרכים. שתי דרכים לקיים ישמע ביזיונו אדום וישתוק. דרך אחת זה בפשטות לשתוק שמבזים אותנו. תמיד באו לבזות אותך, תזכור, תמיד באו לבזות אותך, אז מיד תזכור, עכשיו בשמיים משבחים אותך. אל תקלקל את השבחים בשמיים. באים עכשיו מדברים עליך דברים טובים בשמיים, אומרים רובן, תראו איזה צדיק, ככה בשמיים אומרים. עכשיו, האותיות האלה, רובן, תראו איזה צדיק, ירדו מעולם האצילות, לעולם הבריאה, לעולם היצירה, לעולם העשייה. בדרך, זה דרך ארוכה. האותיות התהפכו, הגיע לפה של מישהו, והוא אומר לך עכשיו, אתה הרשע הכי גדול בעולם. זה התהפך האותיות, בדרך זה התהפך האותיות. אז תזכור תמיד, מבזים אותך, עכשיו הם מספרים לך שבחים בשמיים. מה אתה מקלקל? אם אתה כועס, אז אומרים, רגע, לא, יש פה איזה בלבול, הוא בלבל את כל האותיות, אז זה מתבלבל לשבחים בשמיים. אז אנחנו צריכים לא לקלקל את מה שמשבחים אותנו בשמיים. אתה מי צריך לזכור? אתה מקבל ביזיון, תגיד בלב, אבא, תודה רבה, עכשיו משבחים אותי בשמיים, אני ממש אני שמח. הצדיקים שעבדו על עצמם הרבה הרבה שנים, איך שהיו מבזים אותם, הם היו כבר שומעים, באוזן הם היו שומעים כבר את השבח שמשבחים אותם בשמיים. לכן צדיקים היו בכזאת שמחה, איך שהם היו זוכים לקבל ביזיון, פתאום היית רואה אותם מהירים, כאילו עכשיו קיבלו איזה אור גדול, קיבלו אור גדול, משבחים אותם בשמיים, אז הם קיבלו כזה אור גדול. אז זה מה שרבנו אומר, זה תיקון מאוד גדול. ומה זה עושה? הדבר הזה, ככל שאדם זוכה יותר ללכת עם זה, יותר להתמיד בדבר הזה, יותר זוכה לזכך את הלב. כל פעם שאדם זוכה לשתוק, הוא זוכה לקבל לב נקי, מנקה, מתקן את הלב. והצדיקים הגדולים, הם זכו לנקיות גדולה מאוד בלב. ומה זה הנקיות הגדולה שבלב? יש כזה מושג, הרבה פעמים אנחנו שומעים את זה, לזכות את הרבים. לזכות את הרבים, להחזיר את עם ישראל בתשובה, לעורר אותם. צריך לדעת מי זה באמת מזכה את הרבים. מה זה זיכוי רבים? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, יסוד מאוד גדול. אומר, מזכה את הרבים, זה לא מי שעכשיו הלך והחזיר בתשובה את היהודי. למה אתה? בסדר, אתה עשית מצווה, עשית שליחות. אבל לא אתה עוררת את היהודי הזה עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא. אתה יודע איך הוא התעורר? אם יהודי קיבל עירור תשובה, אתה יודע מאיפה הוא קיבל את העירור תשובה? עמד איזה יהודי עם לב נקי, והתפלל, אמר לקדוש ברוך הוא, ותרחם על עם ישראל. איך שאומר את המילים האלה, אז 10,000 אנשים פתאום קיבלו עירורי תשובה. למה? כי כשהלב שלנו נקי ממידות ומתאהבות, הוא מתמלא, הרבנו אומר, הוא מתמלא באהבת ישראל. כי ברגע שאדם מתקן את המידות הלא טובות, ברגע שאדם מתקן את המידות הלא טובות, מיד הוא מתחיל להרגיש את אהבת ישראל. כי באמת, אחד הדברים הכי חזקים שיש לנו בלב זה אהבת ישראל. אהבת ישראל זה דבר מאוד, מאוד חזק, מאוד עוצמתי בתוך האדם. למה אנחנו לא מרגישים את זה? היום בדיוק הפוך, אנחנו רואים, רק הקפדות, כעס, קינה, תחרויות. למה? כי היצר הרע מתגבר כנגד הדבר הזה, אז הוא מסתיר מאיתנו. ומכיוון שיבוא משיח ויגלה את האמת, מה יש בתוכנו, אז הקליפה קודמת לפרי, לכן יש כל כך הרבה מחלוקות עכשיו. בגלל שצריך להתגלות אהבת ישראל השלמה, לכן יש עכשיו בדיוק מצב הפוך. יש כל כך הרבה מחלוקות בעם ישראל. כל אחד מקפיד, כועס, הכובע של השני לא מוצא חן בעיניי, זהו, זה כבר מחלוקת שלמה. זה, הליטאים הולכים עם כובע פה כפוף, החסידים עם כובע עגול, והוא הולך ומחפה רבון. זה, כל אחד סובר על השני שהוא בכלל לא יהודי. מי הולך? יהודי הולך עם כזה כובע? זה לא יכול להיות, אין כזה דבר.
אז כל דבר היצר רע עושה מחלוקת, כל דבר עושה הקפדות. באמת, הסיבה האמיתית, העמוקה זה, כי אנחנו צריכים לגלות בדיוק את הנקודה ההפוכה. לפני הגילוי, תמיד יש את היצר רע שכנגד זה. אז כשאדם מתקן את הלב שלו, הלב שלו מתמלא באהבת ישראל. אז אומר רבנו, אומר רבי צדוק, יסוד מאוד גדול. ברגע שאדם זוכה לזיכוך הלב, זוכה לזיכוך הלב, הכוונה זה שהוא זוכה לתקן את כל התאוות, את כל המידות, הוא מרגיש בלב את עוצמה של אהבת ישראל, כל פעולה שהוא עושה, עכשיו הוא מאיר רבבות של נשמות. מרבבות של נשמות הוא מאיר. הוא רק מתפלל, הוא רק מבקש, מקבץ נדחי עמו ישראל, בתפילת 18, אומר השם, תחזיר את כולם בתשובה, אז על המקום. 20 אלף אנשים חוזרים בתשובה, רק מה? הוא לא יכול עכשיו ללכת להסביר ל-20 אלף אנשים איך להניח תפילין. אז יש כמה מתנדבים, אז שולחים אותם, הם צדיקים, שולחים אותם, לך תסביר לו איך להניח תפילין. אבל באמת מי זה מזכה הרבים באמת? מי באמת החזיר אותם בתשובה? יהודי שיש לו לב נקי. על זה דוד המלך אומר, לב טהור ברא לי אלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליכני מלפניך. אז דוד המלך ביקש על הלב הזה, הוא ביקש על הלב הטהור, על הלב הנקי, כי דוד המלך ידע, כל הגאולה של עם ישראל תלויה שיהיה צדיק אחד, שיהיה לו לב נקי לגמרי, אז הוא יחזיר את כולם בתשובה. יש, כתוב בגמרא, במסכת יומא, כתוב, יש שם ממרא בשם רבי מאיר. הגמרא אומרת, אמר רבי מאיר, אפילו יחיד עושה תשובה, מוכלים לו ולכל העולם כולו. שואל, ככה הגמרא אומרת. יש אחד עושה תשובה מוכנים לכל העולם. שואל על זה רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא שואל שאלה. הוא אומר, אני לא מבין, יש יהודי אחד, צדיק, עושה תשובה גדולה. היחיד הזה עושה תשובה גדולה. בצד השני של כדור הארץ, יש יהודי עכשיו שעושה עבירות. מוכנים לו ולכל העולם. אז לכל אחד מוכנים. בכלל גם לאחד עכשיו שעושה עבירות גם מוכנים לו. אומר רבי צדוק, אני לא מבין. למה שימחלו לו? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. שיש תשובה, יש תיקונים, למה שימחלו לאחד שלא עושה תשובה בכלל? הוא מסביר פה יסוד מאוד גדול, רבי צדוק מסביר פה יסוד מאוד גדול. הוא אומר, מה הכוונה אפילו יחיד עושה תשובה, מוכלים לו לכל העולם כולו? קודם כל הוא שואל, מי זה היחיד הזה? מי זה היחיד הזה שעושה תשובה ומוכלים לכל העולם כולו? הוא אומר, היחיד הזה זה הצדיק שזכה למדרגת היחידה, והיחידה השלמה זה משיח בן דוד. אז לכן היחיד זה משיח בן דוד. ומשיח בן דוד שיתגלה ויעשה תשובה, אומר רבי צדוק, אז ימחלו לכל העולם בזכותו. למה? מה הסיבה? אומר שלמשיח יש כזה לב נקי, כזה לב טהור יש לו, וכזה אהבת ישראל יש לו, שהוא יעשה תשובה, אז הערעורי תשובה שלו יעירו תשובה בכל עם ישראל. אז כולם יחזרו בתשובה. זה לא שהם מוכלים להם בלי שהם יעשו תשובה, אלא התשובה של היחיד, שזה משיח בן דוד, היא תעורר תשובה בכל עם ישראל. אז כולם יחזרו בתשובה. זה נקרא שהלב של הצדיק מאיר לכולם. מאיר לכולם. לכן, במקום אחר כתוב בגמרא, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה על היחיד. אז אומר רבי צדוק, דוד המלך נכשל להורות תשובה למי? למשיח בן דוד. כמו שאני נכשלתי, כבר דוד אומר למשיח, כמו שאני נכשלתי ולא התייאשתי, אז תדע לך, אם תיכשל, אל תתייאש. אז הוא כבר הכניס את האין שום יאוש בעולם כלל למשיח בן דוד. הגמרא אומרת, איפה משיח בן דוד נמצא? הרבי יהושע בן לוי אומר, הוא נמצא בפתחה של רומי, יושב עם המצוראים, אז זוהר הקדוש אומר, מה זה מצוראים? זה פגם הברית, זאת אהבה הידועה, תאוות ניוף. אז לפי חז"ל, לפי הגמרא, משיח בן דוד נמצא לא במקום כל כך פשוט. זה לא שאנחנו, או איפה, אנחנו לא יודעים איפה הוא נמצא. אבל דוד הכניס בו את הכוח לא להתייאש בשום דבר בעולם. ואז הוא מקבל על עצמו את כל הביזיונות. המשיח מקבל על עצמו את כל הביזיונות. הראשון שקיבל את כל הביזיונות בעולם, בכלליות, זה היה משה רבנו. משה רבנו קיבל על עצמו את כל הביזיונות שבעולם. אז כתוב, יש מדרש שאומר, כף דלת 24 מיני שכינם. שכין זה מחלה שנוראית, זה כל הגוף מתמלא בפצעים עם מוגלה, וגם המוגלה יוצאת החוצה, וגם זה מוציא ריח רע. עכשיו בן אדם, ואין לזה תרופה. עכשיו בן אדם, נתאר לעצמנו שלא יהיה לאף אדם בעולם כזה דבר, אבל כל הגוף שלו מלא בפצעים, בשכין,
וזה גם מוציא ריח מאוד לא טוב, אף אחד לא יכול להתקרב אליו, אף אחד גם לא רוצה להתקרב אליו. אז תמיד הוא יושב לבד, מה הוא מרגיש? כל היום הוא רק מנקה מעצמו מוגלות, והוא מרגיש איזה ריח לא טוב יוצא ממנו. אז כאדם כזה, אומר המדרש, איזה שפלות הוא מרגיש בלב, איזה לב יש לו, על מי הוא התגאה עכשיו? עכשיו שהוא במצב הזה, הוא יכול להתגאות על מישהו, הוא הכי שפל בעולם. אומר המדרש דבר נורא, 24 מיני שכין יש, ומשה רבנו דעתו שפלה מכל ה-24 מיני שכין. הוא מרגיש את עצמו יותר שפל מכל ה-24 מיני שכין. וכמעט אי אפשר להבין איך משה רבנו יכל להגיע לכזה הרגשה של שפלות. אבל זה הצדיק, זה הצדיק האמיתי. אז הראשון שירגיש את עצמו יותר שפל מ-24 מיני שכין זה היה משה רבנו. והאחרון זה משיח בן דוד. משיח בן דוד, לכן הוא יושב בפתחה של רומי, מרגיש שהוא הכי הכי גרוע בעולם. הנקודה הזאת היא שהלב שלו מתמלא באהבת ישראל, כי באמת יש לו לב טהור, באמת הלב שלו מאוד טהור, אז זה מה שאומר רבי צדוק. ואז הוא מאיר לכל נשמות ישראל. מהלב הזה הוא מאיר לכל נשמות ישראל. וצריך רק צדיק אחד, שיהיה במדרגת היחידה, וזה משיח בן דוד, ואנחנו מבקשים שיתגלה המשיח, שהלב שלו יאיר לכל יהודי. ואז כל עם ישראל ברגע אחד חוזר בתשובה. אין יהודי שלא רוצה לחזור בתשובה. אין כזה דבר, זה רק בלבולים. זה כל מיני עננים שמכסים לנו את העיניים, מלבלים אותנו. אבל די שכל יהודי רוצה. המשיח, זה האור. איך הוא יגאל את עם ישראל, הוא לא צריך לעשות מהפכות בעולם. פשוט הלב שלו יאיר ללב של כל עם ישראל. כולם יעלו לירושלים, יבנה בית המקדש. אז זה נקרא תיקון הלב. זה נקרא הזיכוך, הזיכוך שבלב, וזה מאיר לכל העולם כולו. על היסוד הזה, היינו בפרשת השבוע שהיה בשבת האחרונה, פרשת בעלותך, כתוב בתחילת הפרשה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר אל אהרון, אמור לאהרון ודבר אליו, בעלותך את הנרות. הקדוש ברוך הוא הודיע, ציווה את אהרון, אחת עבודות במשכן ואחר כך בבית המקדש, זה להדליק את המנורה. בבית המקדש היה, כידוע, הייתה מנורה, שבעה קנים, וכל יום בערב הכהן היה מדליק את המנורה. בפרשה הקדוש ברוך הוא מצווה את המצווה הזאת. רש"י אומר, למה פה מוזכר, למה דווקא במקום הזה, והפרשה הזאת מוזכר, עניין הנרות, כדי לפייס את דעתו של אהרון. שהאהרון ראה שכל אחד מנשיאי השבטים, כל השבט יהודה, ראובן, שמעון, לוי, כל אחד מהנשיאים הביא קורבן במשך 12 ימים, והשבט של אהרון, שהוא היה לוי, שבט הלוויים, לא הביאו קורבנות. אומר רש"י, חלשה דעתו של אהרון, חלשה דעתו. הוא אמר, אני לא מה, למה השבט שלי לא מביא קורבן, כמו כל אחד מהשבטים? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך תפייס את דעתו של אהרון, ותגיד לאהרון, שלך גדולה משל כולם. המצווה שלך יותר גדולה משל הנשיאים. אתה מדליק את המנורה. ככה כתוב בתחילת הפרשה. הרבה, כמעט כל המפרשים שואלים על זה שאלה שזה בכלל לא מובן. אנחנו רואים שבמצוות המנורה, הקדוש ברוך הוא פייס את דעתו של אהרון. הרי בימים האלה, שהנשיאים הביאו את הקורבנות שלהם, מי עשה את כל העבודות במשכן? מי זה היה הכהן שעשה את כל העבודות? הקרבת הקורבנות, קטורת, הכל, מי עשה את זה? אהרון, אהרון עשה את כל העבודות האלה, במילא הוא עשה את כל העבודות האלה. שואלים, הרמב"ן, אור החיים הקדוש, בעל התניא ועוד, שואלים שאלה, למה דווקא במנורה אהרון הרגיש שמפייסים את דעתו? למה לא בקטורת? למה בעצם אתה מקריב את הקורבנות? למה זה לא מפייס את דעתך? למה בזה הקדוש ברוך הוא לא אמר, אהרון, תדע לך, שלך גדול מהכל, אתה מקטיר קטורת, אתה מקריב את הקורבנות, מה אתה דואג? לא, הוא לא אומר לו על הדברים האלה. רק על המנורה, הוא אומר לו, בזה פייס את דעתו של אהרון. שואלים כל המפרשים, מה מיוחד במנורה, מה מיוחד במנורה, שזה נקרא, שזה מפייס את דעתו של אהרון. אומר בעל התניא, חידוש נפלא מאוד, יסוד, מתרץ את זה, ביסוד נפלא מאוד. הוא אומר, כל עבודת המשכן, ואחר כך בית המקדש, קורבנות, קטורת, הכל, זה היה עושה תיקון פרטי. אדם מביא קורבן, הוא זוכה לתיקון. נשיא של שבט מביא קורבן, הוא עשה תיקון לכל השבט. אבל אין שום עבודה בבית המקדש ובמשכן שעושה תיקון לכל עם ישראל. שכל עם ישראל זוכה לתיקון. הוא אומר רק בדבר אחד, רק במצווה אחת,
שהכהן עושה את זה, כל עם ישראל זוכה לתיקון. ומה זה המצווה הזאת? המנורה. שהכהן היה מדליק את המנורה בבית המקדש, אז מתי הוא מדליק אותה? בין הארבעים, לפני בשקיעת החמה. אומר הבעל התניא, וזה כתוב גם ברבנו ארי, כל נשמות ישראל הם מקבלים אור בתוך הלב. זה היה מאיר, האור של המנורה, לקחת שמן זית, פתיליה, היה מדליק. היה עושה את זה עם כוונות ותפילות וייחודים מיוחדים בבית המקדש, וזה היה מאיר אור בכל נשמות ישראל, הדלקת המנורה. אומר, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, שתפייס את דעתו של אהרון. הנשיאים, כל אחד זכה לעסוק בתיקון השבט שלו. שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק את המנורה. אתה זוכה, אתה הצדיק שזוכה להאיר את כל נשמות ישראל. אתה עכשיו זה שמהלב שלך, זה הלב של אהרון, שיש על הלב שלו את האורים ואת התומים. מהחושן משפט שעל הלב שלך, כל עם ישראל מקבל הרהורי תשובה, כולם מתקרבים לקדוש ברוך הוא בזכותך. זה סוד, זה נקרא סוד הדלקת המנורה. אז אהרון מדליק את המנורה, הוא מדליק את כל נשמות ישראל, אהרון. אבל יש פה שאלה, אם אהרון מדליק את כל נשמות ישראל, אז מה עושה משה רבנו? מה עושה משה רבנו? אז משה רבנו, זה נקרא שושבינה דמלכה. משה רבנו הצדיק הנעלם, אף אחד לא מכיר את משה רבנו. היום אנחנו אומרים משה רבנו, משה אמת ותורתו אמת. אבל בחייו לא ידעו מי זה משה רבנו. משה רבנו מדליק את המנורה של אהרון. הוא אומר לאהרון, אני הערתי אותך, לך אתה תאיר את כל נשמות ישראל. והצדיק, יש צדיק נעלם ויש צדיק בהתגליה. אהרון הוא צדיק בהתגליה, אבל משה הוא צדיק בהתקסיה, הוא הצדיק הנעלם. לכן כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ועשית לאהרון הכהנים, לאהרון הכהן, עשית לו בגדים לכבוד ולתפארת לכהן בהם. היה לו בגדים מיוחדים, לכהן הגדול היו שמונה בגדים, שזה היה אין סוף סודות. רבנו ארי אומר, על כל בגד של הכהן הגדול היה צבא של מלאכים, מרוב הקדושה של הבגדים. הכהנים היה להם בגדים מיוחדים, בגדים מאוד קדושים. פרשה שלמה בתורה זה רק על בגדי הכהונה. אז הכהן הגדול זכה לבגדים כאלה. אז פעם מישהו שאל אותי, אמר לי, תגיד, אהרון ולבנים שלו לכהנים, אחר כך גם ללוויים, יש בגדים מיוחדים, איזה בגדים משה היה הולך? לא כתוב בתורה איזה בגדים משה היה הולך. באמת לא כתוב. אם אהרון יש לו בגדים לכבוד ולתפארת לכהן בהם, שזה הכל סוד ייחודים עליונים, סוד של מלאכים, אז מה הבגדים של משה? אז הסוד שהבגדים של משה זה סוד מאוד גדול. מה שציפורה הייתה מכינה לו בבוקר זה מה שהוא היה מתלבש. מה שציפורה רוצה להכין לו זה אין לו בגדים. למשה רבנו אין בגדים מיוחדים, יש לו בגדים רגילים. הוא מתלבש כמו כל בן אדם. מכינים לו בבוקר את הבגדים, הוא לובש אותם, הולך, עכשיו הוא הולך לדבר עם הקדוש ברוך הוא באוהל מועד כדי להודיע לעם ישראל, ללמד אותם תורה. מכיוון שמשה הוא נקרא הצדיק בהתקסיה. אז אהרון זה הצדיק שמדליק את המנורה, הוא נקרא שושבינה דמלכה. והוא מאיר, כתוב בספרים, הוא מאיר לנשמות ישראל את כל האור, אבל אהרון בעצמו מאיפה הוא מקבל את הכל? הוא מקבל את זה ממשה רבנו. משה הוא צדיק בהתקסיה, ואהרון הוא צדיק בהתגליה. כולם מכירים את אהרון. מזה אנחנו יכולים להבין, אף אחד לא מבין את צדיק האמת שהוא בהתקסיה. אין השגה בצדיק האמת. איך אנחנו רואים את זה? פרשת השבוע. בסוף הפרשה כתוב, סוף פרשת בעלותך כתוב, ותדבר מרים עם אהרון, אודות האישה הכושית אשר לקח משה. באה מרים, מרים, שאחד הנשים הכי צדיקות שהיו מבריאת העולם, שכתוב בזוהר יש לה היכל משלה, זה כל האנשים בעולם עושות איתה ריקודים, שירים, תזמורות, למעלה, בהיכלות שלה, בהיכלות של מרים, הצדיקה הכי גדולה. מרים ואהרון, אהרון זה מרכבה, הוא מרכבה מהשבעה רועים, זה נקרא הוא מרכבה למידות העליונות, שתי צדיקים הכי גדולים בעולם. אהרון ומרים, הצדיקים הכי גדולים בעולם, מה הם עושים? התורה מספרת לנו את זה. מדברים לשון הרע על משה רבנו. מה הוא פורש מן האישה, איזה מן הנהגות הוא לוקח, מה זה? מרים הייתה יותר מבוגרת ממשה, הרגישה כמו האחות הגדולה, אתם יודעים, האחות גדולה תמיד מרגישה שהאח הקטן שלה גם בגיל 80, אז הוא תחת חסותה. משה היה בן 80 ושהיה המאורע הזה. מרים הייתה בת 86. היא אומרת, אני זוכרת שהוא נולד, אני שמרתי עליו, אני זוכרת, ביור אני שמרתי עליו. איזה מין הנהגות הוא לוקח? פורש מן האישה? איפה שמענו כזה דבר? הנה, גם אנחנו נביאים, המדרש אומר.
מרים אומרת לאהרון, גם אנחנו נביאים. הנה, אנחנו לא פורשים, לא צריכים פרישות. מה האח שלנו הקטן? כנראה שהוא בעל תשובה, יש לו ריבוי אור. זה רק עכשיו יתקרב, יתקרב לאמת, אז יש לו ריבוי אור. מה הקדוש ברוך הוא אומר למרים? הוא אומר לה, למה, איך תדברו במשה עבדי? פה אל פה אדבר בו. והרואים פה, רואים פה דבר פלאי מאוד. משה רבנו, אז זה, הסיפור הזה כבר היה אחרי 10 מכות במצרים, אחרי קריאת ים סוף, אחרי מכת בכורות, אחרי מתן תורה, מלחמת עמלק. אתם רואים שמשה רבנו הרי היה על הר סיני 40 יום ו-40 לילה, אתם ראיתם את זה. אתם רואים את גדולת משה. ועם כל זה, עדיין משה בהתקסיה. זה הפלא הגדול. זה מילא, אנשים פשוטים שטועים במשה, זה אנחנו יכולים להבין. אבל רואים עד כמה הצדיק, האמת, נמצא בהתקסיה, שאפילו הצדיקים הכי גדולים בעולם יכולים עוד לטעות בו. אז זה נקרא שיש צדיק אחד שהוא מוריד את האור, הוא מוריד את כל ההשגות, את כל התורה, מהאין סוף אל העולם הזה, והוא מוסר את זה לאהרון, ואהרון יכול להדליק את המנורה, להדליק את כל נשמות ישראל. זה נקרא צדיק בהתקסיה, צדיק בהתגליה. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנהיה מחוברים עם הצדיקים האמיתיים. עכשיו רק... כל אחד, אנחנו אומרים, מזכירים את זה, שזה נקודה מאוד מאוד חשובה. ברוך השם, ברוך השם, רואים שנשמות ישראל, נשמות ישראל מאוד מאוד רוצות, מאוד, מאוד רוצות להתקרב, והיום יש התעוררות של תשובה נפלאה ועצומה בכל העולם, בכל מקום בעולם. אבל מה, צריך לעזור, לעזור ליהודי להתעורר. אז אני רוצה להגיד לכם, לא תמיד יודעים, אבל תדעו לכם, כל דיסק, כל ספר שאתם לוקחים ומפיצים, אתם לא יודעים לאן זה מגיע ומה זה פועל. ברור השם, אנחנו שומעים, אנשים מקבלים, אתה מסר את הדיסק ליהודי, פגשת יהודי, מסרת לו דיסק, הוא מסר לשני, אז זה מסר לשני, ופתאום זה מגיע למישהו הכי רחוק בעולם, והופך לו את כל החיים. לכן היום זה נקרא, שמעתי את זה מהרב ורלנד שליטה, שהוא אמר שלהפיץ, לקחת דיסקים, ספרים או לעזור להפצה, זה נקרא לעשות מנהלים לשכינה. למה זה לעשות מנהלים לשכינה? כביכול השכינה לא יכולה ללכת למקומות מסוימים, היא יחפה. ויש שם קוצים, היא לא יכולה. אז אם, איך היא תוכל ללכת למקומות האלה? תעשה לה נעליים. תעשה לה נעליים, היא יכולה ללכת למקומות האלה. הכוונה זה, זה משל. הנמשל זה שאנחנו רוצים להאיר את האור של הקדוש ברוך הוא, את האור של הצדיק האמת בכל נשמות ישראל. אז על ידי שאנחנו מפיצים, אז ההפצה היא הולכת לכל מקום. קודם סיפרתי בתוך השיחה, סיפרתי על יהודי שדיברתי איתו היום. היהודי הזה סיפר לי, אני פעם ראשונה שפגשתי אותו, זה היה לפני כמה ימים, סיפר לי שהוא גר בפינלנד. יש לו שם איזה יער, וילות שם בתוך פינלנד. אומר לי, אני כל יום רואה 5 שעות שיעורים ביוטיוב, בדרך הערוץ תקשורת הזה. הקדוש ברוך הוא המציא את כל הערוצים האלה בשביל היהודי הזה, שישב באיזה יער בפינלנד ויוכל לראות שיעורי תורה. לכן, כל מי שיכול לעזור בזה, זה מצווה מאוד מאוד גדולה. אחד המרבה, אחד הממית, לקחת דיסקים, לקחת ספרים, להפיץ אותם. זה מעורר, ברוך השם, זה מעורר הרבה תשובה בעולם. יהיה רצון שבזכות זה נזכה לגאולה ברחמים.